ברוכים הבאים לרשת רהיטי בוקובזה, חדרי שינה מעוצבים. משפחת בוקובזה עוסקת מעל ל-50 שנה בהגשמת חלומם של לקוחותיה. הכל התחיל מנגריה קטנה מתחת לבית היושב בקריית אתא שבצפון הארץ. וכעבור 20 שנה של התמדה, התמקצעות וייחודיות, משפחת בוקובזה הקימה מפעל היושב על שטח של כ-3,000 מטרים מרובעים, באזור התעשייה של קריית ביאליק. בוקובזה חדרי שינה מביאה סטנדרט גבוה בעיצוב, ייצור ושיווק של מגוון רהיטים בעיצוב אישי. השימוש בציוד החדיש ביותר עם מיטב הטכנולוגיה מאפשר לרשת בוקובזה לבצע הזמנות בהתאם לצרכים של כל לקוח, מעצבי פנים ואדריכלים. ברהיטי בוקובזה חדרי שינה ישנה מחלקת עיצוב, בה תוכלו לעצב בהזמנה אישית כל דגם, מידה ועיצוב המתאים במדויק לצרכים שלכם. כאן תמצאו צוות של ייעוץ ומחירה מקצועיים אשר ילוו אתכם בכל השלבים להגשמת החלום. הפלוס הגדול ברהיטי בוקובזה חדרי שינה הינו היכולת לשנות את מידות הרהיטים למידות בהתאמה אישית לכל לקוח, בלחיצת כפתור, דבר אשר מאפשר לבצע ייצור כמותי מבלי לפגוע בזמני אספקות מהירים. באולמות התצוגה של רשת רהיטי בוקובזה ישנה תצוגה מגוונת ועשירה, המשלבת סגנונות ועיצובים מעוררי השראה, המתאימים לכל טעם ולכל סגנון חיים, כך שאתם בטוח תמצאו את העיצוב המיוחד לכם. אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו כדי להתעדכן במבצעים חדשים. בוקובזה חדרי שינה מציע ללקוחותיו חוויית ביקור עוצרת נשימה המשלבת מגוון רהיטים לבית.